אבל קודם, בתוך כל החושך של המלחמה הזאת, רצינו להעיר גם על הצדדים היפים של ישראל, שמתגלים דווקא עכשיו. אז זה הזמן לומר שבת שלום לצחי כפרי, שיחד עם החברים שלו דואג לחיילי המילואים, ובעיקר למה שקורה איתם ביום שאחרי המלחמה. ומצטרף אלינו גם נחום צויק, שיספר לנו על החוויה שלו אחרי שירות המילואים. שבת שלום לשניכם. שבת שלום. אז צחי, אני מבינה שהכינוי שלכם זה צוות לעניין, עם שם כזה מחייב. תספר לנו מה אתם עושים. אנחנו בעצם, אני ועוד 5 חברים, ב8 לאוקטובר, אני ב7 הייתי ביוון, אני עובד ביוון. בלילה חזרתי לארץ, וב8 בעצם, אחרי שלא התגייסתי למילואים, לא יכולתי לשבת בבית, ופשוט החלטתי שעושים. ואני ועוד 5 חברים, פשוט עשינו את הדבר הפשוט הזה, שדאגנו לאוכל. וזה נהיה משהו עצום, שהגענו למצב שאנחנו מאכילים 30,000 חיילים ביום. זה מטורף. במתחם בדרום בצומת גילת, בעזרה של 2,500 מתנדבים, ואנשים מדהימים, אנשים טובים, שפשוט רוצים לעשות טוב. וזה היה מתחם שהוא היה אי של שפיות. את המתחם הזה סגרנו ב1 לאפריל, סגרנו את זה בהכנסת ספר תורה להרוגים של גולני, לעצמונה הכנסנו אותו, יש לי צמרמורת. ולאחר מכן המשכנו בפרויקט שנקרא לנשום. אחרי שהמילואימניקים והחיילים ונתנו מעצמם עד אין סוף, פשוט לקחנו אותם אלינו ליוון ל5 ימים, רגע אחד לאתנחתא, לחוות. אבל איך, אתה יודע, הרעיון הוא מקסים. ואחרי חצי שנה שאתם נמצאים שם בצומת גילת, ונותנים באמת את הכל, אתם חושבים, איך בפועל מניעים כזה דבר? כי זה עלויות מאוד גבוהות. אופרציה מטורפת. אני התברכתי בזה שבמשך השנים הכרתי המון אנשים, מכל הגוונים של המדינה שלנו, וכל בן אדם ידעתי לגשת אליו לרגש שבו, ולהכיר אותו, ובעצם צוות לעניין קם 5 חברים, אנשים מדהימים, וידענו להביא ולהפעיל בעצם את האנשים הנכונים במדינה, והצלחנו להתרים. אנשים באו, ראו, חוו, נגעו, ופשוט מאוד, וזה מה שעשינו. עשינו טוב, בלי לשאול אם כן או לא, בלי... צריך לעשות, עושים. וכמה מילואימניקים כבר יצאו למסע הזה ביוון? שנייה לפני כן, האכלנו במתחם סך הכל 2 מיליון חיילים. שתבינו את הפרופורציה. לפרויקט לנשום אצלנו ביוון הגיעו כ700 מילואימניקים. שאתם כן עובדים בשיתוף עם משרד הביטחון בפרויקט הזה? אנחנו קיבלנו הכרה על ידי משרד הביטחון, שמשלמים כ3,000 שקל, ושאר הסכום העמותה משלמת, זאת אומרת, החיילים לא משלמים, והם מגיעים ל5 ימים, וב5 ימים האלו בעצם עוברים בטבע, מעין פילטר. אז בוא נשמע מנחום אחד, מילואימניק שיצא למסע הזה, והצליח לנשום סוף סוף, כי באמת, אתה יודע, לקחת על עצמך את אחת המשימות הכי קשות שידענו בשנה האחרונה. המשימה לקחה אותי. תספר לנו. אני ביחידת היס"ר המטכ"לי. היס"ר זה יחידות שהוקמו ב-2004 אחרי אסון ציר פילדלפי, את התמונות שכולנו זוכרים, שאנשים הולכים על הברכיים ומחפשים, ובצה"ל החליטו שזה לא נכון שחיילים יחפשו את החברים שלהם, והקימו יחידות ייעודיות לזה. יש יס"ר דרום, יס"ר צפון, אנחנו יס"ר המטכ"לי, שזה בגזרת המרכז, שזה בעצם איתור של... זיהוי חללים. חיילים. איתור, איסוף, ועזרה בזיהוי. את הזיהוי עושים בזה, אבל אנחנו יודעים איך לאסוף, כמה שזה נשמע טכני כזה, יודעים איך להגיע לאזור, איך למפות אותו, איך לסרוק אותו, ואיך לאסוף את כל הממצאים בשטח. ושום דבר לא יכול להכין אותך למה שקרה פה ב7 באוקטובר, ולכמות של הגופות. ולמראות. לא. שום דבר לא יכול להכין אותך. לא, אני ב7 לאוקטובר, אני זוכר שכתבתי ביחידה, עוד לא ידענו את הסדרי גודל, וכתבו מי שרוצה שירשום את המספר האישי שלו, כי אנחנו יחידה התנדבותית.
ואני רושם את המספר האישי, ואני שולח את ההודעה, ואני אומר לעצמי, למה אתה עושה את זה לעצמך? למה אתה נכנס? ולא ידעתי למה אני נכנס. ולא ידעת למה אתה נכנס. ולא ידעתי למה אני נכנס. ואז באמת, ב7 לאוקטובר, היינו בשורה, 3 שבועות, אני קורא לזה במשאיות קירור. מאותו שלב אני מתנתק בכלל מהחיבור שלי למציאות, ומתעסק במה אנחנו צריכים לעשות. ולא ניכנס לכל וזה לזהות כמה שיותר מהר, כי משפחות בבית מחכות. זה קודם כל... האם הילדים שלהם נרצחו, האם הילדים שלהם חטופים? זה קודם כל לקחת אותם, לשים אותם. תחשבו שמגיעים עשרות כלי רכב, ואני אומר כלי רכב מכל הסוגים, מכוניות, טנדרים, כל מי שיכל אסף אותם, הגביא אותם אלינו, ואנחנו רק צריכים בלילה הראשון לקחת על הגב שלנו ולשים אותם במשאיות קירור, כי לא היו... וזה לא רק, אתם רגילים, במתחדה שלך אתם בדרך כלל מתעסקים, לצערנו, עם חללי צה"ל, שזה לצערנו מאוד מסודר, כי צה"ל יודע לעשות זאת. לגמרי. אבל פה נתקלנו בדבר אחר, שאתם עומדים מול אזרחים, מול הורים, מול משפחות. זה מטורף, כי זה באמת כמויות אתה לא תופס את הסדר גודל. אתה מגיע המשאית, אתה פותח אותה, וזה טור אינסופי, ואתה מעביר, ועוד פעם. ואז אתה גומר להעביר, בלילה השני אנחנו מתחילים להוציא אותם ולנסות איזשהו, בגלל שהיה מצוקת זמן, כמו שאת אומרת, הרצו, אז התחלנו לצלם. מגיעים מהחבר'ה מהמז"פ, ואנחנו עושים את עבודות ההכנה, והם מצלמים, ומנסים לחפש איזשהם סימנים יהודיים, ואחרי הלילה הזה מגיע אליי הרס"פ של היחידה. והוא בחור עם קעקועים, ואני אומר לו, תעשה לי טובה, תוריד שרבולים, אני לא יכול לראות קעקועים יותר. אחרי שעשית את זה כמה חודשים, ואני בטוחה שזו פגיעה קשה בנפש, כשאתה שומע על המיזם הזה, בטח משהו שאתה אומר, איך זה כבר יעזור לי? בול. או מה יעזור לי? בול. ובפועל? בדיוק אמרתי לצחי. יאללה, ניסע... מה זה ייתן? כן, וגם תביאו שאני לא הייתי בבית תקופה מאוד ארוכה, ואז בדיוק כשאתה חוזר הביתה, אז... צריכים להבין, זה חבר'ה דתיים, רובם. כן. אצלנו זה גם חבר'ה שהם חרדים, זה לא פשוט לטוס לחו"ל ולדאוג להם לאוכל כשר, להכל... והיינו סקפטיים, היינו מאוד סקפטיים, וגם אנחנו מטופלים על ידי פסיכולוגים, ואתה נורא ציני ונורא זה, ומה יכולים לעשות לי ומה זה, הם לא יכולים להבין גם מה עברתי, יש את הדבר הזה שמי יבין אותי? זה אתה בכלל לא מדבר, כאילו שלא יבינו אותך, והמטפלים, ואיך תמיד שאומרים שולחים לנו איזה קב"ן, אז אנחנו אומרים אחרי הטיפול, הקב"ן נראה לי בסדר עכשיו. הוא לא חווה טראומה, אבל זה באמת וואו אחד גדול, יש משהו שאני לא שוכח, ואני אחרי תקופה שאני עוסק את העבודה ואנחנו עומדים, ואחרי זה חזרנו לטפל בחיילי צה"ל, הבן שלי נכנס לעזה. וואו. ובחודש שלם, כל מה שאני מסוגל לדמיין, שהוא בעזה, זה אותו, על מיטה של... המיטות האלה שאנחנו... מזהים את החללים. מזהים את החללים, ואני לא מתפקד. אני לא מתפקד, כי אני בדרך כלל בן אדם שבבית הוא יהיה בסדר, אל תדאגי, הכל בסדר. ואשתי האלופה מהר מאוד זיהתה שאין עם מי לדבר. וזה סיפור שאף פעם לא סיפרתי אותו. וזה יצא במסע? וזה יצא באיזה פסגה זה היה, וזה... למעלה ב-2,000 מטר בוולוכי, באתר סקי. הוא היה עם הבן שלו. הייתם יחד הייתי הבן שלי, זה הבן שלי הגדול. הבן שלי הגדול הוא בשירות מילואים ביחידה מסווגת בחיל הים, ולקחתי אותו איתי, כי אמרתי, זה גם בונדינג, וזה גם קצת יפצה אותו על זה. וזו פעם ראשונה שיכלתי להוציא את הסיפור הזה,
ולהגיד אותו, כי הוא כל כך מזעזע, והוא כל כך נורא. להגיד את זה בקול הרם. אתם ממשיכים עם המיזם הזה? המיזם הזה עכשיו הוא בעצם עוצר, ואנחנו חוזרים בפסח באפריל. אנחנו מגייסים כסף. זה מה שחשוב להגיד לכל עם ישראל. להיכנס, לחפש אותנו, עמותת צוות לעניין, חרבות הברזל. נכנסים לתוך האתר, כל אחד 10 שקלים. כל סכום, כל אדם במדינה שיתרום משהו, אנחנו נוכל להעביר בעונה הבאה כמות עצומה של מילואים. יש שענות, רוצים להגיע, כמו שהוא אמר בהתחלה, מה זה יעזור לי בכלל? אנשים מבינים שהם צריכים את זה, שזה מביא אותם להיפתח, לסגור את הניתוק הזה שהם חוו מתחילת המלחמה לנפש שלהם? מאוד מאוד קשה להעביר את זה בסרטונים, או להסביר מה האנשים עוברים, אבל זה משהו שהטבע, האנרגיות שיש שם, מעבירות את האדם איזשהו תהליך אישי, שהוא פשוט חוזר אחרת. אז צחי, אנחנו נגיד לך תודה, ולכל שאר החברים מצד לעניין. ממש, תודה לכם על מה שאתם עושים. ונחום, אנחנו חייבים לך הרבה. שמור על עצמך. אנחנו נקווה שתגיע כמה שיותר מהר לאיזשהו ריפוי. אני אחד מיני אלפים ומאות אלפים, וזה המעט שאפשר לעשות בשביל המדינה שלנו. לגמרי. והמעט שלנו זה רק לומר לכם תודה. אז תודה רבה. כל מה שאתם עושים. תודה.